שלום, כאן עדית, והפעם עוד אחד בסדרת חשיבה מנצחת מהספרים. הספר שבחרתי להביא היום, עוד אנטיקה שמצאתי בארון הספרים שלי, אהבה והישרדות של דוקטור דין אורניש בהוצאת מטר. זה ספר שגם היה לי הכבוד והעונג לתרגם אותו, וזה אומר שזה בטח היה לפני יותר מ-20 שנה, כי אני כבר מזמן לא מתרגמת ספרים. דוקטור דין אורניש הוא קרדיולוג, ובמקור הוא היה קרדיולוג רגיל, רופא לב כמו כולם. באיזשהו שלב הוא התחיל לרפא את המטופלים שלו פחות בעזרת תרופות ויותר בעזרת שינוי אורח חיים, תזונה, תנועה, דברים מאוד טובים ונכונים שעדיין כאילו לא משהו שלא שמענו עליו קודם. ואז באיזשהו שלב הוא גילה משהו מאוד מאוד מעניין. הוא גילה שהגורם הכי משמעותי בתמותה, או לחילופין בהחלמה או בתוחלת חיים של אנשים עם בעיית לב, או בכלל בסיכוי שלהם לפתח בעיית לב, זה לא דווקא התזונה שלהם, ולא דווקא התנועה שלהם, ולא דווקא התורשה שלהם, ולא המצב של הבדיקות דם שלהם. הוא גילה שהגורם הכי מכריע בהישרדות של אנשים עם בעיית לב הוא אהבה ואינטימיות. הוא כתב ספר מקסים שבעצם מסביר את הדבר הזה ומלווה את זה בהמון המון מובאות מהספרות הרפואית. זאת אומרת, זה לא סתם שנראה לו, נדמה לו, או שזה נשמע לו רעיון יפה, אלא הוא ממש מביא מובאות מהספרות הרפואית שמוכיחות שאנשים שהיו להם יותר קשרים אינטימיים, יותר קרבה אחד עם השני, יותר חיבור אחד לשני, חלו פחות והבריאו יותר ממחלות לב. ויש לו פה ממש אסופה של סיפורים מהממים. אחד שאני מאוד מאוד אוהבת לספר תמיד בסדנאות ובהרצאות שלי, זה על ארנבים במעבדה שהזריקו להם איזשהו גן מסרטן, במטרה לבדוק את ההשפעה של הגן המסרטן הזה על על ההישרדות שלהם. ואז אחרי איזושהי תקופה חלק מתו ובדקו ומצאו שאין שום מתאם בין הגן המסרטן שהוזרק להם ובין התחלואה והתמותה שלהם. ולא הבינו מה קרה והתחילו לחקור ולבדוק כל מיני פרמטרים ולא ידעו מה קרה פה, עד שמישהו שם לב לדבר המהמם הבא. הארנבים האלה היו מסודרים בכלובים על קיר במעבדה. והייתה לבורנטית שהייתה אמורה להאכיל אותם כל יום במעבדה, והלבורנטית הזאת הייתה אישה די נמוכת קומה. עכשיו, כשהיא הייתה מאכילה אותם, אז היא הייתה נותנת להם את האוכל, והייתה גם קצת עושה להם כזה קיצי פיצי קוצי מוצי, אבל היא הגיעה רק עד שורה מסוימת בכלובים. למעלה היא לא הגיעה, אז היא רק הייתה זורקת להם את האוכל. ומה שקרה זה שהארנבים שהיו בכלובים הנמוכים, אלה שקיבלו מהלבורנטית איזושהי פיסה של תשומת לב אוהבת פעם או שלוש פעמים ביום, נשארו בחיים, ואלה שמתו זה אלה שקיבלו רק אוכל ולא קיבלו את תשומת הלב האוהבת של הלבורנטית. תנסו לחשוב מה זה אומר על החיים שלנו כבני אדם. אנחנו בשנים האחרונות, בעשרות שנים האחרונות כבר הייתי אומרת, עשינו שינוי מאוד מאוד רדיקלי בצורה שאנחנו חיים. עד לפני, אני לא יודעת מה, שני דורות אולי, אנשים חיו בחמולות. כולם גרו ביחד, הילדים התחתנו והביאו את המשפחות שלהם, וכולם גרו באותה חצר, או כולם גרו באותו רחוב, או לפחות גרו כולם באותה שכונה, או באותה עיר קטנה. בשנים האחרונות עברנו לתודעה הרבה יותר אינדיבידואליסטית, הרבה יותר עצמאית, אף אחד לא רוצה להישאר לגור עם ההורים שלו, אני לא מדברת על הדור הצעיר היום שכבר בחזרה רוצה לגור עם ההורים שלו. אבל אנשים חיפשו להתרחק מההורים, לבנות את החיים שלהם במקום אחר, לפעמים עשו רילוקיישן ונסו לחיות בכלל בארץ אחרת, התנתקו מהחמולה, התנתקו מהשיוך החברתי שלהם. והתוצאה היא המון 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 בדידות. ואני חושבת שדווקא עכשיו אנחנו נמצאים בסגר השלישי של הקורונה, דווקא עכשיו אני חושבת שזה משהו נורא נורא חשוב להסתכל עליו, כי אנחנו מתעסקים עם הדבקה ועם חיסונים ועם כל מיני דברים כאילו מדעיים, כי המדע מאוד מאוד התקדם. ובדיוק שמעתי בטלוויזיה שמדברים על כמה
התקופה הזאת של הקורונה תרמה להתקדמות ולפריצות דרך רפואיות ומדעיות. וזה הכל נורא יפה ונורא חשוב. אבל אנחנו מצד שני מאתגרים את עצמנו מאוד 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 במישור הזה של החיבור בינינו ושל הקשר בינינו. חלק מהאנשים יושבים בבית לבד ומנותקים מכל סביבה חברתית, מכל הפעילויות היומיומיות שלהם. חלק מהאנשים יושבים בתוך סיר לחץ עם בני המשפחה שלהם יום אחרי יום אחרי יום, וכל השסתומים שפעם היו כדי לשחרר קצת לחץ לפני שנפגשים חזרה, בעצם אינם. ואנשים חווים קושי מאוד מאוד גדול. ואני חושבת שהמקום הזה, המקום של החיבור, זה האתגר של התקופה שלנו דווקא עכשיו. גם אם אתם יושבים נפרדים באיזשהו מקום, אז האתגר שלכם הוא למצוא חיבור לאנשים אחרים. וגם אם אתם יושבים בתוך המשפחה שלכם וחווים שזה נורא נורא קשה ושיש איזשהו סיר לחץ, אז זה גם כן קריאה לעבוד על החיבור. אני חושבת שזה הזמן הכי נכון לשפר את ערוצי התקשורת שלנו, לשפר את התקשורת, אבל לא במובן רק של דיבור או של העברת אינפורמציה, אלא תקשורת מלשון קשר, מלשון חיבור. אני חושבת שזה פשוט הזמן שבעולם לבדוק את הקשרים בחיים שלנו ולראות עד כמה אנחנו באמת מחוברים לאנשים אחרים. כי כמו שבוודאי חלק מכם יודע על בשרו, אפשר גם להיות חלק ממשפחה ולא להרגיש מחובר ולהרגיש מנותק ולהרגיש לבד. עד כמה אנחנו מחוברים לבני הזוג שלנו, עד כמה אנחנו מחוברים לילדים שלנו, עד כמה אנחנו מחוברים להורים שלנו, עד כמה אנחנו מחוברים לשכנים שלנו. ונכון שבקורונה היו לנו הרבה הזדמנויות דווקא להתחבר על הרקע הזה שפתאום הכרנו את השכנים, או פתאום היו משפחות שעשו ליל סדר בחנייה המשותפת, או פתאום האנשים מתנדבים לדבר עם איזשהו קשיש בקהילה שלהם, וזה נהדר. אבל אני חושבת שגם אנחנו יותר או הרבה התעסקנו עם מה שאי אפשר כרגע, ואיך לברוח מלהיות בקשר ולהיות מחוברים. ואמרה לי מישהי אתמול שהדבר שהכי נהנית ממנו מזה שהיא עובדת מהבית, וגם בעלה עובד מהבית, וגם הבן הגדול שלהם עובד מהבית, זה שהיא פתאום רואה את המשפחה שלה יותר. ואני חושבת על כל האנשים האלה שמזועזעים מזה שהם צריכים להיות עם הילדים שלהם 24/7, כאילו אני אומרת, אולי זו דווקא הזדמנות. אולי זו דווקא הזדמנות לפתוח איזשהו ערוץ תקשורת חדש עם הילדים שלכם, ערוץ תקשורת חדש עם בני הזוג שלכם. אולי זאת הזדמנות לגלות מה כמשפחה אתם יכולים לעשות שיחבר ביניכם, ואיך אתם יכולים לעזור אחד לשני למלא את הצרכים אחד של השני, להתעניין בשני יותר, לדעת יותר אחד על השני, ליהנות מהביחד הזה. זה כמובן מחייב איזושהי עבודה, וזה כמובן לא שינוי שקורה רק מזה שאומרים הופס, אבל אני חושבת שאם כל אחד מאיתנו היה שם לעצמו למטרה, דווקא בתקופה הזאת של הריחוק החברתי, כמו שאוהבים לקרוא לו, למרות שבעצם מדובר בריחוק פיזי, אבל לא בהכרח בריחוק חברתי, אם כל אחד מאיתנו ישאל את עצמו, מה דווקא בתוך הריחוק אני יכול לעשות כדי להגדיל את הקרבה, או באיזה מהקשרים של החיים שלי אני בוחר כרגע להגדיל את הקרבה, יכול להתחולל פה נס של ממש באיכות החיים שלנו, ומסתבר שגם בבריאות שלנו, כי אני מאמינה שההגדלה של האהבה והאינטימיות עוזרת לא רק לריפוי של מחלות לב אלא מן הסתם, גם לריפוי של קורונה או לחיסון בפני קורונה, וגם באופן כללי לתחושת ה-well-being שלנו ולתחושת האחדות שלנו ולתחושת היותנו כולנו חלק ממשהו אחד יותר גדול. אז אני מזמינה אתכם לבדיקה של האהבה בחיים שלכם, האינטימיות בחיים שלכם, התקשורת בחיים שלכם והחיבור בחיים שלכם, ואני מאחלת לכם ולכולנו שנצא מהסגר הזה ומהתקופה הזויה הזאת של הקורונה יותר מחוברים, יותר קשורים, יותר מתקשרים, יותר אוהבים, עם יותר אינטימיות בחיים שלנו, למקום הרבה הרבה יותר טוב ממה שהיינו כשנכנסנו אליו. תודה רבה לכם, שבת שלום, ולהתראות בסרטים הבאים של חשיבה מנצחת מהספרים. ביי ביי.